צהריים טובים, אני חושב שאפשר להתחיל, שזף. בבקשה, תודה. שלום לכולם, אני לא יודע אם אני במקום ארוחת צהריים, לפני ארוחת צהריים או אחריה, בשבילכם, אבל אני שמח לראות אתכם, ומודה לאלי על ההזמנה לדבר על הנושא הזה. התגלגלו בינינו כמה כותרות, ובכל גרסה של הזמנה ראיתי כותרת אחרת, אבל בשורה התחתונה, אני רוצה לדבר על על המידה, האם הוראה ברשת היא מילוי של כלי או הצתת להבה, האם זה דבר טוב או רע, למי זה מועיל ולמי זה מזיק, ובעיקר, לאן כל זה הולך? רק רוצה לוודא שאתם רואים את השקפים כמו שאני רואה אותם. אני רואה את השקף עם הרשת, אלי, תן לי... רואים מצוין. כן, רואים. יופי. אז שמי שזף, ואני עוסק בנושאים האלה של הוראה מקוונת, הוראה מרחוק, הסתמכות על מחשבים ותקשורת מתווכת מחשב, כבר יותר שנים ממה שאני רוצה להודות. האמת, עשיתי לעצמי חשבון נפש עכשיו במשבר הזה של הקורונה. זו השנה ה-40 שאני מלמד לפחות קורס אחד באיזשהו אופן, שנה ה-40 שאני מלמד לפחות קורס אחד ברשת ובמחשב. ובכל עת, בוודאי בעת משברית כמו זאת, זה זמן טוב לעצור ולשאול למי זה טוב ולמי זה רע. אנחנו בעולם שעובר טרנזיציה מעולם אנלוגי, כרכרות וסוסים, עיתונים מודפסים, אנשים שקועים בדפוס, לעולם שצילום באותו מקום מראה את האנשים שקועים במסכים ולא בנייר ומכוניות ולא כרכרות. ויש עוד כמה שינויים שחלפו, ועל ההבדל שבין המצב הזה למצב הזה, אנחנו רוצים לבנות עכשיו מערכת של חינוך והשכלה חדשים. את התמונה הזאת לא אני צילמתי, מישהו שלח לי מדרום מזרח אסיה. תשימו לב, הילדים יחפים, יש להם בין ארבעתם קפקף אחד, והקפקף היחיד הזה משמש אצלם השראה לסמארטפון כאילו, ולסלפי כאילו. מה שאומר לנו משהו אולי על המאוויים והתקוות של הדור הצעיר, בסביבה הזאת שבין מעבר הזה למעבר הזה, אל המאוויים של הדור הזה שכסף לנעליים אין לו, אבל על סלפי הוא חולם, דור שבתוך עשור ואולי פחות עבר מעולם אנלוגי שבו העפיפונים היו קשורים לרצפה, לדור שבו המעופפים כבר לא קשורים לרצפה. בדור הזה, זה הזמן לעצור ולהיזכר, שכבר דיברנו על זה מזמן. הנה מאמר שפורסם בכתב עת, שנקרא Science, ולפני שהוא פורסם בScience, הוא ראה אור בכתב עת שאני ערכתי, ושנקרא The Journal of Computer Mediated Communication. מאמר שכבר לפני 25 שנה אמר, תראו, האלקטרוניקה, הולכת להפוך על פניה את האוניברסיטה, או לשנות לגמרי את העתיד של מערכות ההשכלה. אני לא חושב שזה קרה ב-25 השנים מאז שהמאמר הזה יצא לאור. אלי נועם, כשהוא כתב את המאמר הזה, כדאי לחזור לקרוא אותו, מי שמתעניין בתחומים האלה, אמר, תראו, עלויות ההפקה, איכויות ההצגה, תשומת הלב של התלמידים, והדרישות והביקוש של הציבור הרחב הם כאלה, שלא יהיה, אי אפשר יהיה להעמיד מחסום בפני הטכנולוגיה כתחליף לשיטות ההוראה הקיימות. הוא ניבא כך לפני כמעט 30 שנה, נבואה שלו עד תחילת 2020 לא התקיימה, אבל עכשיו פתאום משהו קרה בחודשים האחרונים. את מה שקרה בחודשים האחרונים התחלנו לבדוק בכל מיני צורות אמפיריות, כאן תוצאות של שתי שאלות שהוצגו כתב העת של ה-Chronicle of Higher Education, כתב העת המקצועי של השכלה גבוהה, סקר שהם ערכו בקרב 1,000 חברי סגל וכ-600 אנשי אדמיניסטרציה בעולם ההשכלה הגבוהה האמריקאי. סקר שאומר שעבור חברי הסגל וגם עבור האדמיניסטרטורים, לא הייתה שביעות רצון, מי יודע מה, מאיכויות הקורסים שנוצרו בלחץ הזמן בחודש מרץ ואילך של השנה. למען האמת, אלה שחושבים שהצלחנו מאוד עם הקורסים האלה, הם מיעוט. הרוב הגדול חושבים שהקורסים המקוונים שעברו בחודשים האחרונים נחותים לתחליף שאותו הם באו להחליף.
אבל כששואלים אותם על האופטימיזם שלהם לשנה הבאה, אותה אוכלוסייה מגלה אופטימיות די גדולה, שני שליש מחברי הסגל ושלושה רבעים מאנשי האדמיניסטרציה חושבים שיעברו ללמד בצורה מקוונת באופן מלא או חלקי, אבל ברמה גדולה מאוד, וחושבים שזה יהיה טוב, שזה יעשה טוב. יש פה איזה מתח או סתירה, קונפליקט בין התפיסה של מה שהיה ונעשה תחת לחץ לבין מה שמצפים שאפשר יהיה לעשות בסתיו הבא עלינו לטובה, ואולי נעשה עם קצת יותר זמן למחשבה תחילה. אז בואו נחזור לגן עדן. בציור הקלאסי הזה של גן העדן, אנחנו רואים את אדם וחווה, וכמאה בעלי חיים עופפים אותם. אבל אם נעשה זום אין, אנחנו נראה שהפרי מעץ הדעת, שחווה מנסה לפתות בו את אדם, הוא סוג של, לא יודע, טאבלט או אייפון. הטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיה שהביא לנו הנחש. טכנולוגיה שמי שמסתכל עליו מקרוב חושש מהעוקץ או מהנקישה. התמונה הזאת צולמה ממש שבועיים לפני פרוץ הפנדמיק. היא צולמה בתערוכה המופלאה שהייתה בלובר ונסגרה ממש עם סוף חודש פברואר, תערוכה של יצירותיו של ליאונרדו דה וינצ'י. ועל רקע התמונה הזאת של ליאונרדו, יושבים נוער מקופף וספון אל תוך, ניחשתם נכון, המסכים שלו. את התמונות האלה של הסלולר והנוער שמפנה גב ליצירות הקלאסיות הגדולות ביותר, אני רוצה להביא אל השאלה שלנו. השאלה האם אפשר ללמוד, האם אפשר ללמד, אפשר לחנך באמצעות מחשבים ורשתות, או שהם, הטכנולוגיה, מהווים איום לנושא הלמידה, ההוראה והחינוך. אנחנו חייבים לפתוח את הדיון בהכרה בזה שאנחנו לא מדברים על אותה אוכלוסייה של אפילו זאת שלפני 30 שנה. אוכלוסייה גדלה בעולם, גדלה ב-30 שנה האחרונות האלה, וגם בארץ ב-30 שנה האחרונות האלה, באחוזים שאין להם תקדים. הגענו למספרים שלא הכרנו אותם קודם, אנחנו כולנו עכשיו אורבניים, כמעט כולנו. זה עולם אחר לגמרי מזה שהיה לפני 30 שנה, שלא לדבר על זה שהיה הרבה אחורה היסטורית. אנחנו בעולם שבו כמעט כל המבוגרים אורייניים. זה לא היה מצב כשאני הייתי ילד נער או אפילו סטודנט. כשאני הייתי ילד או נער, חצי המבוגרים לא ידעו קרוא וכתוב. היום כולם יודעים קרוא, כולם יודעים כתוב, וכולם רוצים לקרוא ולכתוב. אנחנו בעולם שבו המידע מכפיל את עצמו כל שנה וחצי או פחות, והצורך במידע הולך וגדל. המעמד של מידע משתנה והפך להיות הפלט המרכזי של העבודה של רובנו. זה הערך המוסף שרובנו מייצרים בבואנו לעבודה. מעט מאוד מאיתנו מועסקים ישירות בלייצר אוכל או בלייצר שירותים, או אפילו לעבוד בתעשייה, ורובנו עברנו לתעשיית המידע, ולכן מעמד הידע הוא שונה לגמרי מאשר קודם, ולכן המרכזיות של המחשוב מרגע לרגע הולכת ומתעצמת. לי יצא ללמד בצורה מקוונת או באמצעות מחשבים בלא מעט מוסדות. אלה חלק מהמוסדות שלימדתי בהם בצורה מקוונת בחמש יבשות במשך השנים האחרונות. כל שנה יותר ויותר, אבל זה כלום, זה אפס, זה מחוויר לעומת מה שקרה בשלושה החודשים האחרונים לכולנו. כל מי שנשאר מלמד, מלמד באיזה שהם אופנים מטווחי רשת ודרך מסכים. זה לא אומר שהמוסדות ניצלו. המוסדות עברו רעידת אדמה, ועוד צפויה להם רעידת אדמה עוד יותר גדולה בחודשים הקרובים. כל התהליך, כל המודל העסקי, כל המבנה הארגוני, וגם כל התפיסה הפדגוגית, עומדים לחוות שינוי שכמותו לא ידענו. אולי מאז יש מי שאומר המצאת ההדפסה או המצאת הספר המודפס, יש מי שאומר אפילו יותר מזה, מאז המצאת הכתב. השוק הסיסטמי שהלמידה המקוונת מזמנת לפתחנו, הוא שוק שכמותו הממעיטים אומרים לא היה 500 שנה, כלומר מאז ימיו של גוטנברג, מאז הבאת הדפוס ה-moving type למערב אירופה. וזה מחייב אותנו לשאול אם זה טוב או רע, האם אנחנו צועדים לכיוון אוטופי או לכיוון דיסטופי, האם השינוי הזה שאף אחד לא יכול להתווכח עם זה שהוא קורה, וכנראה שמעטים יכולים גם לעצור אותו, אף אחד לא חופשי מלשאול האם זה טוב והאם זה רע.
תראו, אני שמח, ממש אסיר תודה על ההזדמנות בעשר דקות האחרונות להתנתק מהדיונים הערים ב-36 שעות האחרונות מעסיקים אותנו בהקשר של בחינות מקוונות, לא בחינות פיזיות, האם אפשר להסמיך אנשים שאחר כך חיים נתונים בידיהם מבלי ממש לבדוק אותם, וגם כאן הטכנולוגיה המקוונת היא ההצעה שבאה להחליף מסורת של מאות בשנים של בחינה או אססמנט בצורות אחרות. אז לשאלה הזאת של אוטופיה או דיסטופיה מתייחס המחקר, אנחנו הוצאנו לפני כ8 חודשים ספר שנקרא Learning in a Network Society, שבו דיברנו על טכנולוגיה ספונטנית וטכנולוגיה מתוכננת, כאילו חזינו שהולך להיות משבר עם יוניקו, ואחר כך עם זום, ואחר כך עם מערכות LMS, ודיברנו על קהילות לומדות, על המערכת הקהילתית שאי אפשר להתעלם ממנה. זה לא משהו לבד, כל אחד ספון בביתו עם המסך הקטן של הסמארטפון שלו, אלא תהליכים שהם תהליכים קבוצתיים של הרבה אנשים. יש הרבה מחקר, יש אלפי מאמרים אמפיריים שהתפרסמו בכתבי העת. בספר שיצא לאור לפני שבועיים על ידי ה-Chronicle of Higher Education, ספר שנקרא Online 2.0, יש סיכום עדכני ביותר, אולי לא הכי טוב, אבל עדכני ביותר, של ממצאי המחקר לגבי למידה מקוונת או מתווכת טכנולוגיה. בין השאר מדברים שם על העובדה שבהשוואה בין מקוון לפנים אל פנים, יש ממצאים לכאן ולכאן, אבל בהחלט אין ממצאים סוחפים לכאן או לכאן. חוזרים ומדגישים את החשיבות בדיאלוג, חושבים ומוצאים שאפשר לעשות גם בקבוצות גדולות. אני לא ראיתי את המספרים, אבל כשהפעלתי את המצגת כבר היו 130 או 140 איש פה בהרצאה הזאת. בבוקר הייתי היו 250. איש בהרצאה של דונלד קלארק. אני ממליץ למי שמחפש ממצאים וריכוז של הממצאים האמפיריים, לפנות לכתב, למאמר, לספר הזה, הספרון המקוון הזה של Chronicle of Higher Education. אבל אני רוצה לדבר על הערעור, על העובדה שהטכנולוגיה מערערת כמעט כל דבר שהכרנו אותו. כשגוטנברג הביא את הדפוס למערב אירופה, אומרים ההיסטוריונים, הוא ערער את מעמדה של הכנסייה הקתולית, ערער הרבה מאוד מהמערכת הפאודלית, בישר לכן את הבאת הרנסנס, ערער הרבה מאוד מהתפיסות הכלכליות והמשפטיות והצבאיות והדתיות. מהו הערעור שמתרחש כשהדסקטופ שלנו מתרקם, הדברים הפיזיים כמו הרולודקס והספר נעלמים, וכל הלמידה במהירות C, בין לילה, מתרכזת למסך. נגרופונטי קרא לזה מאטומים לביטים, כבר בספרו בשנת 96, ואני הייתי רוצה לכתוב את הפרק הבא בספר הזה, לשאול מה מתערער, לאן אנחנו הולכים עם הבאת הטכנולוגיה הזאת. בקורס שפיתחנו, MOOC, קורס של Massive Online Open Course, שפיתחתי עם דוקטור רומי מיקולינסקי לפני 4 שנים, ושבינתיים כבר נלמד על ידי כמה אלפי סטודנטים בעולם, בלמעלה מ-90 מדינות, קורס שנקרא שעון דיגיטלי, זה לא שגיאת כתיב, שעון באלף, ניסינו לרכז את התשובה לשאלה, מה קרה, מה עושה הטכנולוגיה? והריכוז הזה נעשה ב8 האייקונים שבציור הזה שאתם מסתכלים עליו, 8 אייקונים שכל אחד מהם מייצג ראש פרק אחד מהשלכות הטכנולוגיה והשפעותיה על מערכות חיינו, בין השאר מערכות הלמידה, החינוך וההוראה. אז בואו נסתכל ב8 האייקונים האלה, ככותרות. האייקון הראשון בפינה הימנית העליונה מדבר על זה שהטכנולוגיה משנה מאוד עד כדי ממיתה את המרחק. עובדה, כל אחד מאיתנו נמצא בביתו כרגע, משנה את התפיסה של הזמן, כל הרעיון של מה סינכרוני ומה אסינכרוני, ומה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות. אני לא רואה, אלי, למשל, אם אתה מקליט את ההרצאה הזאת, אבל אם אתה מקליט, אז ההרצאה הזאת בחלקה הגדול זמינה גם באופן אסינכרוני. וכך לגבי הרבה מאוד מההוראה שהתרחשה בחודשים האחרונים, וזו שאלה שנצטרך לשאול אותה לגבי הסמסטר הקרוב. והטכנולוגיה ממיתה את המרכז, היא ממיתה את השליטה המרכזית שהייתה הסימן העיקר המרכזי של הטכנולוגיה הקודמת. תחשבו על סממני שליטה מרכזיים כמו חוזר מנכ״ל משרד החינוך. לעומת ההכרזה שכבר יצאה שלשום,
שאומרת שבשנה הבאה יורידו את הרף ויהיה 30% פחות חיובים של מה שצריך ללמוד. תחשבו על ההתבדרות וההתפזרות של לאן הולכים ללמוד וממי. בהרצאה בבוקר דונלד קלארק הראה את גדולי עולם החינוך של ימינו. הוא רצה לטעון שגדולתם מהקשר ל-AI, אבל אני רוצה לטעון שגדולתם היא בזה שהם לא שייכים לשום מוסד שאני משלם בו שכר לימוד או מקבל ממנו הוראות. לא חן מחן אקדמי ולא ברין ופייג' מגוגל ולא אנדרו אינג וקולר מקורסרה. לא שייכים לשום מוסד שיש לי כרטיס חבר בו, ובכל זאת הם שחקנים גדולים במערכות שאני קיים בהם, המרכז מת. על הנושא הזה אנחנו יכולים להרחיב את הדיבור, אבל לא נרחיב את הדיבור כי נעבור לאייקון הבא, שעליו אפילו לא נדבר יותר מאשר משפט אחד, ברור שעניין הפרטיות הוא מרכזי, גם במודל העסקי שמממן את גוגל סקולר שהוזכר היום, ומממן את יוטיוב שהוזכר היום, ומממן את חן אקדמי שהוזכר היום, וכנראה גם יממן את קורסרה ומערכות אחרות. הפרטיות בעתיה של הטכנולוגיה מתה, וכל מאמצי הרגולציה והחקיקה והצדקנות והטענות של אנשים לא יועילו, לא תהיה פרטיות, ובשכר זה נקבל משהו אחר. האייקון השלישי, כזה שמעניין אותי במיוחד מנקודת ראות של מחקר ופיתוח, זאת העובדה שאנחנו מדברים זה עם זה, מקשיבים זה לזה, זוכרים מה שהשני אמר, מקיימים דיאלוגים או קבוצות גדולות יותר, אחרת לגמרי מכפי שעשינו עד שלשום. אני מניח שגם במשפחות שלכם עשיתם סדר בזום. אולי יש אנשים שעושים קבלת שבת בזום. עשינו פעולות חברתיות ופוליטיות בזום. השיח והשיחה פשטו צורה ולובשים צורה, ושומה עלינו, אלה שעוסקים בפיתוח, גם לייצר טכנולוגיה שתייצר שיחה יותר טובה. אני יכול להגיד לכם מאובזרבציה סובייקטיבית, לא מדדתי את זה, אבל די משוכנע בזה. תרבות השיח בישראל השתנתה לבלי הכר בשלושה החודשים האחרונים, כשאנשים התרגלו לזה שהם יכולים להיות בסביבות שבהם לא מפריעים להם. אני כבר מדבר רבע שעה ולא הייתה אף קריאת ביניים. זה לא בגלל שכולם פה במיוחד מנומסים, אלא בגלל שהטכנולוגיה שינתה את אופי השיח. אני רוצה לדבר על הספר, ועוד יותר מן הספר, על הקטגוריה הכללית שהספר הוא מייצג שלה, וזה המוחשיות. הספר המודפס, כמו גוטנברג, ימיו קצרים, אני ארחיב את הדיבור על זה עוד מעט. אני רוצה להגיד שתי מילים על הזיכרון. הזיכרון, שהיה פעם אחד מהיעדים המרכזיים של השכלה והוראה, הולך ונעשה פחות ופחות חשוב. אני אומר את זה בצער, כי לי יש זיכרון טוב, אולי טוב מדי, אולי בגלל זה הצלחתי באקדמיה, אבל היום לא צריכים לזכור. אני זוכר מאוד טוב את כל מספרי הטלפון של כל החברות הרומנטיות שלי, כי למדתי את מספרי הטלפון האלה כשהיה צריך לזכור. אני לא זוכר את מספרי הטלפון של שלושת הבנים שלי. אני אוהב אותם אהבת נפש הרבה יותר מאשר את האקסיות שלי, אבל את מספרי הטלפון של הבנים שלי אני לא צריך לזכור. ואני גם שואל יותר ויותר ברצינות, מה ממה שאנחנו מלמדים צריך לשנן בעל פה? האם צריך לדעת את לוח הכפל בעל פה? האם צריך לדעת את שירת הים או את קינת דוד בעל פה? האם צריך לדעת את הטבלה המחזורית של היסודות בעל פה? והתשובה לי יותר ויותר דברים היא שככל שכמות המידע הקיים גדל, כך כמות המידע שיש לשנן אותו קטן, ככל שיש לנו יותר אמצעים שאנחנו יכולים להשתמש בהם כדי לזכור בשבילנו, יכול להיות שאנחנו צריכים לפנות את התאים האפורים למשהו אחר. אם אנחנו זוכרים פחות ומאמיסים את הזיכרון שלנו יותר על התקנים מלאכותיים, אז יכול להיות שעצם מהות החיים משתנה. יכול להיות שמי אנחנו, במובן של מה אנחנו זוכרים, מהי תביעת הרגל הקוגניטיבית שלנו, וזה שהרבה ממנה, יותר ויותר ממנה, יכול להיות בסיליקון ולא בפחמן, יכול להיות שזה אומר שמהות החיים משתנה ושהמוות עצמו משתנה. הטרנס-הומניסטים והפוסט-הומניסטים ותומכי הסינגולריות, זה מה שהם אומרים. זה מאוד רלוונטי למי שמתעסק בלמידה ובהוראה ובחינוך. אם אנחנו, חשוב לנו ללמד ולחנך את תביעת הרגל הקוגניטיבית, וחלק גדול ממנה בכלל נמצא באיזשהו ענן או באיזשהו הרד דיסק, יש לזה השלכות מיידיות שאנחנו צריכים לתת עליהן את הדעת. אני רוצה להגיד משהו על האמת, בעידן הזה שמדברים הרבה על פייק ניוז ועל אמת לא נכונה,
ובעידן שבו אנחנו מעבירים יותר ויותר מן ההחלטות שלנו, יותר ויותר מהבחירה שלנו לידיהן של מכונות, וכאן הד לדבריו של דונלד קלארק מהבוקר, בעידן שבו האלגוריתם נעשה הדבר החשוב, ורובנו לא רק שלא מלמדים אלגוריתמים, אנחנו לא כל כך יודעים מה נכנס לתוך האלגוריתמים. האלגוריתמים החשובים בחיינו חתומים מפנינו ולא מסבירים את עצמנו. כמו שהוא אמר דונלד, competence and not comprehension. בעולם שבו זה competence, כלומר, קבל החלטה טובה ואל תעצור להסביר אותה כל כך, בעולם כזה מה אנחנו מלמדים ואת מי. סיפור לפני האחרון, הסיפור של מות הכיתה. הרעיון של כיתה הוא רעיון שהולך איתנו כבר יותר מאשר 1,000 שנה, והשאלה אם הוא ילך איתנו גם ב-1,000 שנה הבאות. אני אדבר על זה ברחבה עוד 2 דקות. ואני אשאל לבסוף, כדי לסכם את 8 האייקונים האלה, האם בשנות ה-80 וה-90, כשראינו את המחשב והרשת מגיעים לפתחנו והתלהבנו מכל מה שדונלד קרא לו ה-affordances, כל הדברים שאנחנו יכולים לעשות עם הטכנולוגיה הזאת, האם התלהבנו יתר על המידה או שההבטחה מתה? אני אגלה לכם כבר עכשיו שהתמונה שמצוירת פה היא שחורה, אבל אני לא מאמין שהיא שחורה. אני מהאופטימיים ללא תקנה. אני מצייר את הנבואות הפסימיות האלה דווקא כדי להתמודד איתן. אני חושב שלא מדובר פה בקבר אחים כמו שנרמז מות זה ומות זה ומות זה, אבל אני חושב שאנחנו כן אחראים לשאול את עצמנו את השאלות האלה. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלות על הערעור שמגיע מהשעון הדיגיטלי, כי יש דברים שמשתנים. את האנציקלופדיה העברית, מי שיש לו אותה עדיין בבית, זה בגלל שהוא התעצל להוריד אותה לזבל. הספר המודפס משמש היום לייבוש פרחים הרבה יותר מאשר לכל צורך אחר, ומי שעוד דבק בספר המודפס, חולה באיזושהי מחלה נוסטלגית, שגם לי יש אותה, לי יש בבית 3,000 ספרים, אבל לא ממש מכוון אל עולמות הידע, היצירה, החוכמה, הפיתוח, החקר, כי יש לנו את מה שנשנו במודפס בצורה הרבה יותר שימושית. את הספרים המודפסים אנחנו לא יכולים אפילו לתרום לספרייה הציבורית שבשכונת מגורנו, הם היום מקום שהחתולים משחקים בו. והאלטרנטיבות הדיגיטליות מאפשרות לנו הרבה יותר נגישות, גמישות, שימוש, חיפוש, cut and paste, עדכון, ואפילו הרבה יותר זמינות למי שלא יכול להרשות לעצמו את העלות של אנציקלופדיה. אם, ככל שנקדים להכיר בזה שהספר המודפס, לא התוכן של הספר, לא סיפור הסיפור, לא ה-storytelling או לספר סיפורים, לא האגירה של ידע, אבל הרעיון הזה של קודקס, של אוסף של כמה מאות עמודים מודפקים בצד אחד, ככל שנקדים להיפטר ממנו, נוכל להדכן את המושגים המרכזיים של חינוך, שהם עדיין תלויים במושג הזה של ספר. אנחנו עדיין מדברים על מישהו שהוא יודע ספר, ובחוסר צניעות מתרברבים בכך שאנחנו עם הספר, ושולחים את הילדים שלנו לבית הספר. אולי די כבר? ברגע שנבין שזה לא הספר, אלא משהו אחר, אנחנו נוכל להתעדכן למקומות שבהם צריכים להתעדכן. אז נקודה אחת זה מות המוחשי בכלל, והספר זה הדוגמה הקלאסית של המוחשי שהגיע הזמן לעדכן אותו. נקודה שנייה היא נקודה יותר עמוקה, והיא הטענה שאנחנו, בני האדם, היונקים, לא הלומדים היחידים. קופים לומדים, זו תמונה מאינדונזיה שמראה אורן בוטנג שלמד להשתמש בכידון כדי לדוג, אבל לא רק קופים יודעים ללמוד, גם מחשבים יודעים ללמוד. אחד הדברים שחסרו לי בהרצאתו של, בהרצאה בבוקר על AI, היה עיסוק יתר בעניין המכונה הלומדת. מכונה הלומדת צריכה להיות משהו שאנחנו עוסקים בו, כשאנחנו עוסקים בטכנולוגיה ולמידה של אנשים. כי המכונה הלומדת משנה את תפקיד המכונה. היא כבר לא מערכת שמיישמת תוכנית על נתונים, היא מערכת שמסתכלת על תוצאות ולומדת מהם ומייצרת מהם תוכניות. זה משהו שהיינו רוצים שילדים יעשו. יש פה איזה בלבול בין מהו המטאפורה, הילד, ומהי המציאות, המכונה הלומדת. אפשר להרחיב את הדיבור על זה, אני רק אומר, לא רק בני אדם לומדים, וגם מכונות לומדות. הסיפור הזה של כישורים ונתונים מוביל אותנו גם לעובדה שגם
המונים לומדים, וככל שאנחנו נתקדם עם מערכות למידה חכמות יותר, הן תהיינה יותר מבוססות על חוכמת המונים. סיפור של adaptive learning לא יכול לקרות בלי שנבין את חוכמת ההמונים, יתרונותיה וחסרונותיה, ואחד מהמסרים המרכזיים של מחשב ורשת. בגלל מצוקת הזמן אני אדלג פה על שני דברים, ואני אדבר על הנושא השלישי. אז דיברתי על הספר, ודיברתי על הרעיון של מי לומד ומה לומדים. אני רוצה לדבר שלוש מילים על הרשת. הרשת נחתה בחיינו רק לא מזמן. רשת של אנשים, כלומר, עם מי אני מקושר וממי אני לומד, למי אני פונה כשיש לי שאלה, על מי אני סומך, על המלצתו של מי, את המלצתו של מי אני מאמץ, וגם הרשת של תכנים. איזה תוכן מצביע על איזה תוכן, איזה תוכן שואב את סמכותו מאיזה תוכן, איך אנחנו עוברים ברשת כשאנחנו מחפשים תשובות לשאלות. הסיפור של רשתות בכלל הוא סיפור מרכזי בהבנת בני אדם, ואני רוצה לשתי דקות לשכנע אתכם שהוא סיפור סופר מרכזי בהבנת מערכות של הוראה ולמידה. אנחנו למדנו, כל מי שלמד איזה שהם לימודים אקדמיים, למדנו המון סטטיסטיקה, למדנו ממוצעים ושנויות ושכיח, ולמדנו מבחני מובהקות וכן הלאה. הרבה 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 מעטים מאלה שלמדו סטטיסטיקה תיאורית וסטטיסטיקה הסקתית, למדו סטטיסטיקה של רשת. ואילו החיים שלנו הם רשת. הרבה יותר מההתפלגויות הן התפלגויות של עם מי דיברנו, ומי היה החבר של החבר שלנו, וממי יכולנו לקבל פרוטקציה, ואיך עברה השמועה, וסליחה על הביטוי העדכני, איך עוברת המגפה, הרבה יותר שימושיים להבנה של כל אלה, כלים של רשת. הגיע הזמן שנלמד וניישם כלים מתמטיים של ניתוח רשתות. אין עדיין את הכלים האלה בקוריקולום של מרבית תוכניות הלימוד. המושגים של צפיפות וביטווינס וקליקס וכיוצא באלה עדיין לא מתגלגלים על כל לשון, כמו המושגים של T-test ו-F-test, והגיע הזמן שזה יקרה. הסיפור של הרשת הוא הסיפור של הידע. ההבדל שעובר מעל לנקודות מידע ויוצר רשתות של ידע, אנחנו חייבים לאמץ את הרעיון של רשת גם בכלי המחקר שלנו וגם בהוראה שלנו, כדי שנוכל לעשות עבודה יותר טובה גם בבנייה של מערכות חינוך. מערכות חינוך הם, אני רוצה לטעון, עניינים של כישורים. כאשר אנחנו מלמדים עם מי דיברנו, כשעשיתם, הלכתם לחדרים בברייקאוט, בכנס הזה, עם מי הלכתם ועם מי לא הלכתם, איזה מין כישורים נעשו ולמי הם הוצאו. נקודה הבאה שאני רוצה לדבר עליה, ואני אשמח אם מי שאצלו לא מיוט יסגור, יעשה מיוט, כי יש איזה רעש ברקע. אלי, אולי אתה יכול לעשות מיוט לאול, ואני... תודה. כן. אני מאוד אוהב את התמונה הזאת, תמונה שכולם מזהים בכיתה, ולמה כולם מזהים בכיתה? למרות שזה איור יפני מלפני 30 שנה. כולם מזהים שזאת כיתה, כי המושג כיתה הוא מושג, חשבנו שהוא אוניברסלי, הוא איתנו כבר מאות בשנים. אבל אני לא בטוח שזו הכיתה האמיתית. יכול להיות שהכיתה האמיתית נראית הרבה יותר מאשר כך, יכול להיות שהיא נראית כך. לא אוסף של אנשים מקשיבים בצורה ממושמעת ומסודרת, לסייג' על הסטייג', אלא הרבה אנשים שרובם ראשם במקום אחר, עיסוקם במקום אחר, הרבה יותר מתועדים ממי שיושב לידם, או ממה שקרה לפני השיעור, או מהאוכל שהם כרגע אוכלים, או מבדיחה שסיפרו להם, וגם המורה דעתו, או המורה דעתם מוסחת. האם הכיתה האמיתית, לא ה-ideal type, אלא האמיתית, הכיתה האמיתית היא זאת, או שהיא זאת, כל אחד יעיד וכל אחד יספר מניסיונו הוא. מה שאני רוצה להגיד שלא הכיתה הזאת, ואפילו לא הכיתה הזאת, הן באמת אידיאליות. אנחנו רוצים לשאוף לכיתה, אולי מהסוג שהוא האידיאל של הכיתה המתהפכת, רוצים לשאוף לכיתה שבה אנחנו לא מתמקדים בהרצאה, ושוב כאן אני חולק על המרצה מהבוקר שאמר הרצאה הייתה הרובה ותמיד תהיה המודל הקלאסי,
אני לא חושב שההרצאה היא מודל קלאסי, היא לא קלאסי מבחינה אורתופדית, לשבת מאות שעות במקום אחד זה לא נכון בריאותית, היא גם לא קלאסית מבחינה קוגניטיבית, וכל מי שחקר פדגוגיה אי פעם יודע שהיא מהר מאוד נמאסת, ולכן מהר מאוד הדעת מודדת, לכן מעט מאוד אפקטיביות אפשר לצפות. נוסף לזה, אם ניתן למרבית האנשים להיות מרצים, אז מרביתם יהיו פחות טובים מאשר המרצים הטובים ביותר. אז בואו נמצא את המרצים הטובים ביותר ונפקיד את ההרצאה בידיהם, וניתן למורים, וניתן למנחים, וניתן למבוגרים האחראים לעשות את מה שהם יותר טובים בו, שזה להיות מנחים ולהיות מבוגרים ולהיות זמינים לשאלות, לא אטומים, כי הם עסוקים בדרמה ובהצגה לפני קבוצות גדולות. הכיתה המתהפכת באמצעות טכנולוגיה, יכולה להוציא את ההרצאות הטובות ביותר מידי המרצים הבינוניים, ולתת אותן בידי המרצים הטובים, להוציא את ההרצאה מן הכיתה, שהיום ממילא אנחנו מגורשים ממנה בגלל קורונה, לשלוח אותה הביתה באופן שמגמיש את השעות, לשלוח אותה הביתה באופן שמאפשר גם אסינכרוניות ורי-ויינד, ולשמוע פעמיים או לשמוע במהירות כפולה, ולנצל את כוח ההוראה ואת היכולות ואת האמפתיה לצרכים אחרים. לנצל יותר שעות ללמידה, גם שעות הנהיגה והעמידה בפקקים ושטיפת כלים וקיפול כביסה והנקה וכן הלאה, הן שעות שאפשר ללמוד בהן, כאשר לא מתעקשים על למידה שהיא רק בשיעור ביום רביעי בשעה 11:30. הרעיון הזה מיישמים במוקים, שאני מניח שרוב האנשים פה מכירים, הרעיון של ריבוי משתתפים כדי שיהיה לזה מודל עסקי אפשרי, הרעיון של חינמיות כדי שיהיה לזה גם הצדקה חברתית. במוק שאני פיתחתי ולימדתי, למעלה מ-70% מהתלמידים הגיעו ממדינות מתפתחות, מדינות שלא היו יכולות להרשות לעצמן אוניברסיטה רצינית. אז פתאום הרצאות טובות ביותר נגישות, ללמד תוך כדי שימוש באינטרנט הפרוס, וללמד באופן שמאפשר לנו להשתמש לא רק בהרצאה, אלא דווקא להתרחק מההרצאה ותחלואיה, ולדבר על כלים ממוחשבים אחרים. אני חייב להגיד שהמוקים עדיין סובלים מהרבה מאוד מחלות ילדות. יש נשירה רבה, יש הרבה מאוד עייפות החומר, כולנו מכירים את הזום פתיג מהחודשיים האחרונים, ויש גם הרבה מאוד חוסר יצירתיות. כל אלה הן מחלות ידועות, והן אכן מחלות ילדות. התפקיד שלנו הוא לא לעסוק בכיתורים על מחלות הילדות, אלא להגיד, יש לנו הזדמנות, הזדמנות שהתחילה לפני 8 שנים עם הופעת המוקים הראשונים, הזדמנות שקיבלה האצה אדירה בשלושה חודשים האחרונים, הזדמנות שמחייבת אותנו בכל אחד ממוסדות החינוך שבהם אנחנו נמצאים, כמורים, כמנהלים, כהורים, כתלמידים, לשאול מה מלמדים כבר במוסדות הטובים בעולם שאנחנו לא צריכים להמציא מחדש, ולנצל את כוחות ההוראה שלנו כדי להשתמש במוקים, לעשות כיתות היברידיות, ללמד באופן שמשתמש בקורפורה האלה. עשיתי ממש לפני הקורונה סיור בספריות האקדמיות בארץ, ובכל ספרייה שאלתי, ואיפה יש לכם אינדקס של 10,000 קורסי המוק שמוצאים היום ברשת? ובכל הספריות בארץ היו רק 2 שהייתה להם תשובה להגיד לי, הנה כאן. חזרו אתם כל אחד למוסד שלכם ותשאלו, איפה האינדקס של המוקים? וכמה מהמורים מסתכלים עליהם, ובאיזה מידה שילבו את התכנים האלה, והאם המידה הזאת מתחרה במידה שבה שילמו ספרים, שילבו ספרים בהוראה. סיפור של מוקים, כמו שאתם יכולים לנחש מ3 הדקות האחרונות, לדעתי לא נגמר, הוא רק התחיל. יש הרבה שצריך לתקן, עוד המון שצריך לשפר, יש המון לקחים שצריך להפיק, אבל ברור לנו שזה הכיוון שאליו אנחנו הולכים, ולקחי החודשיים האחרונים רק יחזקו את הטענה הזאת. לא אלאה אתכם במספרים ובהבחנות בין סוגי מוקים שונים, אני רק אגיד שכיוון העבודה המחקרי והפיתוחי שלי הולך לעניין של, קראתי לו קודם, מות השיח והשיחה. המוקים הם עדיין מנגנון יותר מדי פסיבי. מרבית הלמידה במוקים היא למידה פסיבית, וזה לא טוב. אנחנו חייבים לפתח יותר כלים לדיבור, יותר כלים להקשבה הדדית, יותר כלים שמשתמשים ב-NLP כדי לרתום את יכולות המחשב, להקשיב למה שאנשים אומרים. אנחנו עוסקים, אני עוסק בזה ביחד עם עמיתים שלי בהקשרים שונים, ואשמח לפרט בהקשר אחר.
יש גם מאמרים שכבר פרסמנו ואפשר למצוא בספרות המדעית. אני רק רוצה להגיד שהרעיון של הלמידה המקוונת לא מתחיל ונגמר בהרצאה המקוונת, הוא למען האמת מתחיל רק בסופה של ההרצאה המקוונת, ובשאלה מה עוד אנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לעשות עוד הרבה. מי שלא מכיר את האנימציה של סטיב קאץ, קאץ כותבים C-U-T-T-S, C-U-T-T-S, אנימציה שעוסקת בעולם הדיגיטלי, כדאי ללכת לראות את זה. 10 דקות משעשעות או מעציבות שמתארות את הצד האפל, הדיסטופי, הפסימי של העולם הדיגיטלי. זאת תמונה אחת מתוך האנימציה של קאץ, ממליץ להסתכל עליה. אני חושב שהוא רואה שחורות, והוא גם מצייר שחורות, אבל אני חושב שאנחנו לא פטורים מלהסתכל עליו. בצד ראיית השחורות של סטיב קאץ, אני רוצה להראות את התמונה הזאת. התמונה הזאת הייתה בכותרות בסתיו האחרון, עוד תמונה של ילדים במוזיאון, מפנים גב ליצירת מופת, הפעם של רמברנט ברייכס מוזיאון באמסטרדם, וקבוצת ילדים, נדמה לי רובן ילדות הולנדיות, שקועות בטלפון הסלולרי שלהן, בטענה של הכותרות שהפכו את התמונה הזאת לוויראלית בעיתונים, שהן מזניחות את הקלאסיקה האלמותית בתמורה לפייסבוק או לאיזה שטויות אחרות. מסתבר שהסיפור הוא אחר, מסתבר שאותה קבוצת ילדות, ואתם יכולים ממש להשוות סוודרים וסניקרים, זה ממש אותה קבוצת ילדות, שקועות שם בתמונה מימין למעלה, בבדיקה של מידע על רמברנט ועל משמר הלילה, ובעצם מדגימות את השימוש הנכון, העמוק, האופטימי, לא הייתי אומר אוטופי, אבל בהחלט מבטיח של טכנולוגיה גם במוזיאון. ואפשר לראות מהמבטים של הילדים בתמונה משמאל למטה, שהם בהחלט בעניין של האמנות שמראים להם כאן. וכמו בהרבה מקרים, כשמקטרים על הנוער, כדאי אולי לעצור רגע, לקחת שני צעדים אחורה, לראות פרספקטיבה, לראות שלא רק הנוער, גם הטכנולוגיה, בסך הכל רתומים למטרות חיוביות, הם מועילים, וצריך להיזהר עם התגובה האינסטינקטיבית הביקורתית. אני גנבתי את הקריקטורה הזאת מאיזה עיתון אמריקאי, שבו מראים אמא מודאגת, שאומרת, יש יום כל כך יפה, למה שלא תצא החוצה לשחק? היא אומרת את זה בדאגה ובתגובה לילד שעיניו מפלבלות אל מול המסך והמשחק הממוחשב. זה בסך הכל ילד טוב, אז הוא אכן יוצא החוצה לשחק. והסיפור שמסופר פה הוא סיפור שמסכם בעיניי את הטכנולוגיה. אנחנו לא נעקוף אותה, היא הבטחותיה חזקות משלנו. ובעניין הזה אני לגמרי מסכים עם דונלד קלארק מהבוקר. It's here to stay. התפקיד שלנו הוא לשאול לאן לכוון. ואני מציע את שמונה הכתרות שאיתם התחלנו. לחשוב על השיח והשיחה, לחשוב על המרחק והזמן והמרכז, לחשוב על העניין של הפרטיות, לחשוב על העניין של הזיכרון, לחשוב על העניין של הבחירה, לחשוב על העניין של המוחשי והספר, ולחשוב על העניין של הכיתה, שכולם לא יהיו כשהיו. התפקיד שלנו הוא לא לשאול האם טכנולוגיה כן או לא, ואפילו לא לשאול האם טוב או רע, או אוטופיה או דיסטופיה. התפקיד שלנו הוא לעשות קטלוג של מה שהטכנולוגיה יכולה להשפיע עליו, לכוון את המאמצים של הפיתוח ושל המחקר, של ההטמעה, של המימון, לאותם דברים שנרגיש שאנחנו נתגעגע אליהם. למשל, אנחנו לא מוכנים לוותר על השיח והשיחה. אנחנו לא מוכנים לוותר על הקבוצה ועל הרשת ועל היחסים החברתיים. אז בואו נתמקד בפיתוח ואימוץ טכנולוגיות שעושות את זה. לא צריכים להגיע למסך טלוויזיה עוד יותר גדול, מ-60 אינץ' ל-80 אינץ'. מה שצריכים להגיע זו לרשת שאנחנו מבינים אותה יותר טוב, היא מקושרת יותר נכון, אנחנו מודדים אותה יותר נכון. לא צריכים להגיע ליכולת לחבר לא 4 אלא 5 מיליארד אנשים לפייסבוק. אנחנו צריכים לשאול מה אנחנו צריכים לעשות כדי למצות את העולם הקטן, את ה-small world, את הקשרים החלשים והחזקים שאפשר לחלץ מתוכם וכן הלאה. אז לסכם, דיברתי על הספר והתפקיד החשוב שהיה לו, אבל שצריך להפסיק להיות לו ושתחליפיו צריכים לתפוס. דיברתי על הקישור והרשת, גם כמודל מטאפורי וכלי מדידה וגם ככיוון פיתוח. דיברתי על הרעיון של חוכמה ולמידה שלא שמורים יותר רק לאנשים, בני אדם, והם מתפרסים גם לבעלי חיים אחרים וגם להמונים וגם למכונות.
דיברתי על הכיתה, לא דיברתי על המשחק, אבל טוב לסיים בזה שהעולם הדיגיטלי מאפשר לנו לשחק, מאפשר לנו לקחת את עצמנו קצת פחות ברצינות, והלמידה הטובה ביותר היא זו שנעשית תוך כדי engagement ושעשוע ומשחק, ואנחנו עושים הרבה פחות מדי מזה. תפקידי הקודם, כשהייתי דקן, חייבתי שבכל קורס ישולב לפחות משחק אחד, לפחות סימולציה אחת. והייתה מלחמה קשה בכל חברי הסגל, שלא רצו את זה, אנחנו, על מה אתה מדבר? אנחנו באנו ללמד חשבון דיפרנציאלי, איזה משחקים יש לך בראש? אני חושב שמי שלא מסוגל לשחק לא יודע ללמד. ואנחנו חייבים לנצל את המעבר הזה למקוון ליותר סימולציה ויותר משחק, ונדמה לי שאחד הדברים שאנחנו פה בעולם דובר העברית מפגרים בו יחסית לעולם, זה במידת השימוש במשחק. אני רוצה להודות לכם ולהגיד משהו על משחק באמצעות קריקטורה. אם יש, אני לא יודע אלי, אם יש זמן לשאלות או תגובות, אני אשמח... כן, יש לנו כמה דקות לשאלות. בבקשה. שאלות, חברים? אני רואה תוך כדי השאלות, יש פה דיון ער בצ'אט, ש... אנחנו בצ'אט. כן, אנחנו ממש רואים את זה, אז זה מעניין בפני עצמו. אבל אם יש שאלה או שתיים מהקהל, אז אתם מוזמנים לפתוח את המיקרופון ולשאול. אז אם לא, אנחנו... לי יש שאלה. כן, קדימה. אני יכולה לדבר? אני לא יודעת מישהו אחר מדבר. שבי למול. היי, בסדר. קודם כל, תודה על הרצאה נהדרת ושימוש ממש מוקח עיניים בטקסטים חזותיים. אבל כאילו השאלה שלי, יש לי הרגשה שיש איזה מין לג כזה בין חשיבת העתיד הזו לבין המיכלים הדי קשיחים שעדיין כולנו פועלים בתוכם. ואתה באמת גם יושב במקום הזה שאתה אתה, אתה, אתה ממונה על מערכת שפועלת בתוך הקורדינטות הקשיחות האלה, אז איך אתה רואה את היכולת הזאת לפרוץ או קצת להגמיש את המתווים, האחוזים, 30% פה, אוקיי, אז... אז קודם כל תודה שאת מזכירה לי את צרותיי, כן. אני אחזור למילים הראשונות שלי שאמרתי, הטכנולוגיה מאתגרת את המרכז. אני חושב שהחלק הראשון של התשובה לשאלה, איך עוברים לעתיד בעולם שבו הקורדינטיות קשוחות, הקורדינטיות שלא תתגמשנה פשוט תישברנה. המוסדות יעקפו. האיום של הטכנולוגיה על הסדר הקיים הוא קודם כל איום שאומר, אנחנו יכולים לעשות זה בלעדיכם, אנחנו יכולים לשנות את הצורך בכלל בתארים, אנחנו בוודאי נעקוף את ה... העריצות של מערכות קיימות. היה פעם מושג של חוזר מנכ״ל משרד החינוך. אני חושב שאנחנו יודעים כבר כמה מקשיבים להם. אני מזכיר לכם את חוזר מנכ״לית משרד החינוך שאסר על מורים להיות בקשר עם תלמידיהם בפייסבוק. זה לא היה בעידן האבן, זה היה בסך הכל לפני מלך 5 שנים. הקואורדינטות שלא תתגמשנה, תישברנה. גם באוניברסיטאות, גם בהשכלה הגבוהה, אנחנו נראה יותר ויותר למידה בפורמטים ולכיוון שהוא לא הכיוון המסורתי. אנחנו נראה הרבה יותר lifelong learning והוא יעשה בצורה מקוונת. אנחנו נראה הרבה יותר מעבר בין תארים ולימודים בין תחומיים. יש לזה השלכות אינטלקטואליות אדירות של מה בעצם זה תואר, למה התואר צריך להיות... אני בהשכלה הגבוהה כמעט 40 שנה, וכמעט 40 שנה אנחנו מסתכלים בקנאה לאמריקאים שיש להם liberal arts, כלומר חוסר התחייבות ל... תואר ספציפי ומוכוון, ואנחנו לא יכולים, כי אצלנו התלמידים, לפחות היהודים שבהם, באים כבר בגיל שהם עוד מעט מתחתנים והם צריכים מקצוע, זה הולך להתערער. זה הולך להתערער פעמיים, פעם כי יותר ויותר למידה בינתחומית, כי שם נמצאים היהלומים האמיתיים, ופעם שנייה כי יותר ויותר חזרה על תואר. אנשים יחזרו בגיל 30 ובגיל 40 ללמוד עוד פעם ועוד פעם, וזה כבר קורה. וזה הולך להתערער כי תהיה יותר ויותר למידה חוץ מוסדית, במובן של מכללות ולא רק אוניברסיטאות, במובן של למידת קורפורט ולא רק מכללות, גם על זה דונלד דיבר בבוקר. העולם סקרן, המבוגרים הרבה יותר רוצים ללמוד היום מאי פעם. הם רוצים לקרוא בצורה דיגיטלית, הם רוצים לראות, אחוזי הצפייה בסרטים דוקומנטריים,
עברו דרך התקרה, הן כמויות אדירות. יש צמא אדיר ללמידה, אנחנו יודעים שהשוק האפור, זאת אומרת, הכלכלה שתשלם בשביל הדברים האלה, הוא ענק. כל הדברים האלה לפחות מקבלים דחיפה, אם לא יותר מזה, מהטכנולוגיה. וצפויות לנו עוד כמה מהפכות גדולות מאוד. יצא לי אתמול להשתתף באיזה כנס שעסק ברפואה, מה שנקרא טל-הלת. הרפואה כבר שינתה את פניה, אחוז המבקרים במרפאות צנח, אחוז המטלפנים לרופא, ונמצאים בקשר איתו דרך הרשת בעולם, גדל פי 100 במשך 3 חודשים. זה אומר שחברות הביטוח צריכות עכשיו לעסוק אחרת בהחזר הוצאות על פעילות רפואית. פתאום אפשר. זה אומר שאפילו המקצועות המסורתיים, השמרניים ביותר, בנקאות, רפואה וחינוך, שלושת השומרי הסף של השמרנות, לא תהיה להם ברירה אלא להשתנות. את צודקת, בינתיים נלחמים מלחמת מאסף ותוקעים עקבים ברצפה, אבל זה יעבור מהר מאוד, ומה שקרה בחודשיים האחרונים, זה בעצם 1-0 טובת הטכנולוגיה. תודה. אפשר לשאול שאלה? שאלה אחרונה, כן. שמי אמנון שפי, אני בוגר הטכניון, אני בא מעולם האלקטרוניקה, הדוקטורט שלי הוא בתחום הזה, אבל ב-20 השנה האחרונות אני עוסק בחינוך בבתי הספר. ומה שאני עושה בבתי הספר, בחטיבות הביניים ובתיכונים, זה מביא תכנים מחזית הידע בגישה שהיא בזיקה לתוכנית הלימוד. אני אספר את זה כבסיס לשאלה, כי הוא אומר שזף בחוכמה, שהידע מוכפל, אומרים פעם בשנה, קבועי זמן כאלה אחרים, אבל זה הסקאלה. וזה אומר שאנחנו נמצאים בצונמי, ובצונמי זה המבט הוא כמובן על הגרדיאנטים ועל השיפוע. ואנחנו לא צריכים לעשות נבואה, ואנחנו לא צריכים להסתכל קדימה. אנחנו רואים את הנבואה לפנינו. הילדים הם שם. ומתרחש תהליך מרתק בבתי הספר, מערכת החינוך כמובן הממוסדת וכולי היא מעיטה להגיב. אבל יש בתי ספר, יש התנסויות, שבהם כל הדברים האלה קורים. והמושגים, כמו אפילו המושגים הנדושים חקר, אנחנו התחלנו לעשות למידת חקר לפני 5-6 שנים, משרד החינוך ראה את זה, אנחנו עושים את זה כבר איזה זמן, ואימץ את זה, וזה היום חובה. כלומר, המבט על מה קורה בבתי הספר, לא בכולם, אבל במקומות שבהם קורה, היא נותנת לנו אינדיקציה ברורה על מה קורה בעתיד. אנחנו מעבירים שיעורים בכיתות, לעולם הרצאה לא נמשכת יותר מ-20 דקות, ויתרת ההרצאה היא hands-on, תהליך, משחק, מעורבות, הרבה ביקורים בתעשייה, הרבה מפגש עם אותה חזית של הידע, וזה פשוט קורה מול העיניים. ואני רוצה להגיד דבר נוסף, שהוא רלוונטי מאוד לגבינו. אנחנו בדרך כלל מכים את עצמנו, ואנחנו לא מחזיקים מהחינוך בארץ כחינוך מוביל עולמי וכו', ופינדלנד תמיד בראש הכותרות וכו'. אבל אם הטיעון שהחדשנות היא האתגר העיקרי המוביל בהכפלה של הידע, נניח פעם בשנה, ואם ניתן לילדי ישראל 2-3% יתרון בהתייחסות לחדשנות הזאת, ואנחנו יכולים לעשות את זה כי יש בארץ שפע של חדשנות, והארץ היא קטנה, ואנחנו יכולים להביא כל ילד מישראל לחזית הידע כמעט בכל תחום, יש לנו סיכוי להיות במקום ראשון. לא על יד, לא אחרי, גם הפינים המחוברים, המכובדים, היודעים וכל מה שקשור לזה, הם יהיו באבק, הם יהיו מאחורינו. אמנון, אמנון, חוץ מזה... החדשנות היא המדד, ואם אנחנו נחשוף את הילדים לחדשנות... תודה. אמנון, חוץ מזה, אצלנו גם פחות קר, אז בכלל... תברכו, אני חושב שמה שאתם עושים זה חשוב, ואכן כדאי להסתכל על הניסויים וניסיונות שנעשים סביבנו. אלי, אני חושב שאתם רוצים לסיים, נכון? כן. תודה, אני לא ראיתי את מה שכתוב בצ'אט, אם לא תנתק את הסביבה, אז אני אוכל לקרוא, ואני כמובן מזמין את מי שרוצה להיות בקשר איתי, קל למצוא אותי ברשת. תודה רבה לשזף, אני בטוח שזה מחיאות כפיים סוערות כרגע, אנחנו וירטואליות כמובן. אני רוצה כמה הערות לגבי ההמשך. כרגע יש לנו הפסקה שכל אחד מכם מוזמן להביא לו את הקפה שלו. אנחנו נמשיך בהפסקה עצמה, שיתחיל עכשיו עד 2:30, אתם מוזמנים למושבים או לחדרים של נותני החסות, קבוצה של טכנולוגיות שיציגו שם
חידושים, חדשנות טכנולוגית, אם מוזמנים להיכנס, יש שם קבוצה של אנשים שמחכים לכם. החדרים נמצאים בתוכנית, תלחצו על להדגמה ושיחה עם נותני החסויות, הם יעשו הדגמות קצרות ומוזמנים לשם. יש גם קטע קצר בתנועה, שגם מופיע בתוכנית בצורה מסודרת, אז תיכנסו לשם. אנחנו ממשיכים היום עם שני מושבים מקבילים, ועוד הרצאת נעילה ב-4:30. אז תתרעננו, תאספו כוחות, ותחזרו למפגש המקוון, אנחנו מחכים לכם פה. יש לנו עוד יום מעניין וקדוש. אלי, כן. אפשר אולי להשאר? כן, נשאר, קדימה. כי באמת, כמו ששזף אמר, היו הרבה הערות מעניינות בצ'אט, אולי פשוט נשאיר את החדר הזה פתוח, ומי שרוצה יביא את הסנדוויץ' שלו או את הקוס קפה, ונשאיר את זה פתוח לדיון חופשי בזמן ההפקה. יישאר פתוח לדיון חופשי ביניכם. אני כמובן מזמין אתכם לבקר בתערוכת החסויות, שעשו עבודה נהדרת ומחכים לכם שם, אז אתם מוזמנים גם לשם. שוב, הכל דרך התוכנית. תודה רבה, ונמשיך. אישה, אני חייב לרוץ לפגישה, אבל אם אתה תוכל לעשות לי קופי של מה שהיה בצ'אט ולשלוח לי, אני... כן, הצ'אט נשמר, אז... הצ'אט מוקלט, אנחנו נעביר אותו. יופי, תודה רבה. יופי, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה לכם. ביי. ביי. מישהו יודע מה הם המוסדות האקדמיים שיש להם את האינדקס של המוק? מי מהמוסדות האלה? אתר שאפשר להתחיל איתו הוא class central, מילה אחת, classcentral.com. יש עוד, אבל שם יש אינדקס מעניין, ומכיל, אם אני זוכר נכון, 10,000 קורסים. להתעלם מזה, at your own risk, זה פשוט, זה כאילו להחזיק ספרייה בלי ספרים. יש לי שאלה. אוקיי. יש לי שאלה קטנה. אני ראיתי שפשוט כולם יפגשים היום מוקלטים. לאן הם אמורים להיות מועלים? האם זה יישלח אלינו? מה, לא שמעתי, אתה יכול לחזור? ראיתי שכל המפגשים שכל ההרצאות הוקלטו היום. רציתי לדעת האם זה נשלח אלינו, לאן זה יועלה? אני אגיד איזה מילה. ראשית, האתר מיטל, אנחנו נעלה את הכל לאתר מיטל כמובן, לאתר הכנס, וכבר יש שם המון המון תוכן אסינכרוני. דיברו על זה לא מעט היום. יש תוכן שהתווספו אליו גם ההקלטות, אבל כבר יש שם כמות אדירה של תכנים שהמרצים והמגישים העלו, ואתם מוזמנים ממש לשוטט שם גם עכשיו וגם אחרי הכנס. יאללה, המון תודה. יש לי שאלה קטנה. שיזף, אתה הזכרת בהרצאה את כל הנושא הזה של ניתוח רשתות חברתיות. אני איכשהו הגעתי לזה במקרה, אני דוקטורנטית בבית ספר לבריאות הציבור, אני התחלתי להתעסק בחצי שנה האחרונה קצת בטכנולוגיות בחינוך. סיפור מאוד ארוך ומאוד מסועף, אני לא אלה, אני רק רוצה להגיד שבדרך לא דרך, הגעתי דרך המחקר בדוקטורט שלי לנושא של ניתוח רשתות חברתיות, והבנתי שיש פה תאום עצומה, ובעצם מחסור ענקי במדינה שלנו בללמד את התחום הזה. יש קורס, יש מוק נפלא של, זה נקרא Social Network Analysis בקורסרה, אבל מה שאני רוצה להגיד זה, מי יודע, אולי אתה יודע להגיד, למה לא מלמדים את התחום הזה בארץ? למה אין קורס של הדבר הזה? זה כאילו, must, אנחנו נמצאים בעידן, זה העידן. מה שמך? כן, זה העידן. כן, איך? ריקי. ריקי, קודם כל תודה, זה בדיוק מה שניסיתי להגיד, ואת אמרת את זה יותר טוב ממני. אכן, לקונה אמיתית, אבל זה מזכיר לי, אני הייתי מרצה צעיר באוניברסיטה העברית בתחילת שנות ה-80, והגעתי מלא איזוז מלימודי הדוקטורט בארצות הברית, שם למדתי מה שנקרא General Linear Model, ודברים שהובילו אחר כך ל-Structural Equation Modeling, הטכנולוגיות הסטטיסטיות שהיו באופנה, ובאוניברסיטה העברית הייתה אופנה אחרת, ואפילו נאמר לי שאם אני אשתמש באחת מהטכנולוגיות החדשות האלה, שהבאתי מעבר לים, אז אני בחיים לא אקבל קביעות, כי מה זה השטויות האלה? לימים הגיע hierarchical modeling, ואחר כך הגיע דור חדש של טכנולוגיות, ואחר כך הגיע טכניקות של מחקר איכותני, וכל דור, כמו במערכון המפורסם הזה של אריק איינשטיין ואורי זוהר,
יושב על החוף ביפו וסונט או מזלזל בעולים החדשים שיורדים מהסירה. עכשיו תור הטכנולוגיה הזאת של רשתות תקשורת. זה כן, לא אבל תופר... זה כל זה... כך ישן כבר בעולם, אנחנו כל כך, זה כל כך, זה באמת, תשבים על זה, וזה ישן בעולם. לגמרי מסכים. ואתה יודע, אתה אומר את זה... רק רוצה לעודד, אותך, רוצה לעודד אותך, כן. אנחנו יוצאים ממש בשבועות הקרובים בכל קורא לגיליון מיוחד של Frontiers. Frontiers זה הכתב את השרשרת כתבי העת המובילה הזאת היום, שעוסקת ברשתות חברתיות וניתוח של סביבות למידה. אז... אם את רוצה, תשלחי לי מייל ואני אדאג שתקבלי את הכל קורה. מעולה. אותי התמונה הזאת מעניינת ברמה הגלובלית, לא רק בישראל, באיזה מידה משתמשים ב-Learning Analytics, בניתוח הרשת, בהבנה של למידה, זה תופעה של קבוצה, זה שלא מספיק שאני אדע לחלק חינוך ארוך, צריך שסביבתי תדע. נכון. למידת עמיתים זה סוג ההד, סוג של הד של זה. כן, אנחנו, ה-good news זה, ריקי, זה שאנחנו יודעים שזה בעוד זמן לא רב יהפוך להיות הדבר העיקרי, ואם את הדוקטורנטית, אז את בדיוק מכשירה את עצמך להיות המנהיגות של הדור הבא. אני אגיד רק דבר אחד בעולם החינוך, תחזרו לבתי הספר שבהם אתם, הילדים שלכם לומדים, או האחים שלכם לומדים, או משהו, ותשאלו כמה מהתלמידים מתבקשים לכלול כישורים בעבודות שהם עושים, שיעורי בית וכן הלאה. לא רישום ביבליוגרפי כזה, תפארת המליצה בסוף העבודה, אלא ממש לינק. כמה ילדים בכיתה ת' או י' א', או שנה ב' באוניברסיטה, יודעים לכתוב סוגריים משולשים, H, A, רווח, HRF שווה מרכאות, HTTP וכן הלאה. כמה אנשים יודעים לייצר קישור? התשובה היא, במרבית בתי הספר, במרבית התוכניות לימוד באוניברסיטה, אנשים לא יודעים לייצר קישור. במקרה הטוב יודעים להשתמש בפריט תפריט בוורד או באורך של ויקיפדיה, וגם זה רוב האנשים לא יודעים. זה אומר שאנחנו עדיין לא שם בלהבין את חשיבות הקישור, הקישור בין תכנים, הקישור בין אנשים וכן הלאה. זה עדיין מאוד מאוד מגושם אצלנו, וכל עוד זה לא יהיה עניין פתור, אנחנו לא נתרחק. אז אני חושב שאת שואלת באמת השאלה הנכונה. ה-good news זה שבמקום לקטר, אני אומר, בואו נשנה את זה, בואו נכניס את זה לתוכנית הלימודים, בואו נתעקש שזה יהיה משהו שאנחנו, גם היכולת לייצר כישורים וגם היכולת למדוד כישורים, ולעשות להם ויזואליזציה ולעשות מהם פרדיקציה. בהחלט. יופי. תודה רבה, מי טוב לך. 100%. יש אפשרות לשאול שאלה אחת? כן. עלתה בצ'אט הסוגיה של התנסויות מעשיות. במהלך כל ההתעסקות שלך בנושא, איך נתקלת בזה? לדוגמה, שיעורי אנטומיה, אני פרופסור. מעבדות וכאלה. כן, תראה, יש דברים שאנחנו לא נלמד אותם מרחוק אף פעם. ויש דברים שאנחנו עוד רחוקים מהיכולת ללמוד אותם רחוקים, זה מה שאתה שואל. אבל יותר ויותר עושים דברים רחוק, כולל ניתוחים כירורגיים, כולל רומנטיקה, אפילו סקס. בוודאי, יש עכשיו קורס מעניין בקמפוס, המערכת הלמידה מרחוק של ישראל דיגיטלית, של לפחות חלקים ממה שצריך ללמוד כדי להיות נהג. הרעיון של סימולציה אומץ מזמן על ידי מי שמלמד טייסים. הסיפור של מחשב ורשת בתהליכי למידה חודר, אפשר ללמד בישול מרחוק. תראה, זה אחד הז'אנרים הכי פופולריים בטלוויזיה. בטלוויזיה לא תואמים ולא מריחים, ובכל זאת בטלוויזיה, אפילו בטלוויזיה של מכנה משותף נמוך, של פנייה להמונים, תוכנית אחרי תוכנית עוסקת לא במוזיקה אלא בבישול. ויש עוד הרבה תחומים שאנחנו לא נלמד שחייה בהתכתבות, כנראה עוד הרבה דורות. נצטרך ממש לטבול את הרגליים במים. אבל יש תחומים, אפילו שחייה יכול להיות שאפשר יהיה ללמוד לפחות החלקים בצורה שבחלקה מרוחקת ועניין היברידי. זה האתגר של הדור שלנו, ללמוד איך לעשות את זה. תודה רבה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה. הייתה לי עוד שאלה, אם יש לי זמן. חברים, אתם מוזמנים לחדרי החסויות, אנחנו תכף סוגרים את המושב הזה, דרך התוכנית ניתן להיכנס. אוקיי.
להדגמות של החסויות. תודה, אלי, להתראות. תודה רבה. להתראות שלך. אני אשאל אותך באימייל. שזף, אתה עוד שם או שאתה באמת הולך? אני ממש הולך, אני מצטער, אני כבר מאחר לישיבה. אז אני אשלח לך אימייל. בשמחה.